יופי. צוברים מומנטום, לוקח זמן. תנמיכי את הטלפון הזה? תודה רבה. שים על השטק. דנה, תקחי כזה. תבחרי. את זאתי? אוקיי. The magic wand. כן. עובד, עובד! עובד, עובד! תודה רבה, שרון קפלנסקי. עולם הפוך. בפייסבוק עובד? הפוך עולם, כן. שרון קפלנסקי, אני לא יודע בפייסבוק מה זה? זה אנחנו? This is us? זה לייב? יא! אנחנו בלייב כרגע? בפייסבוק? הנה, עכשיו רואים טוב, יופי. זה לייב? כן, את זה צריך להנמיך. אנחנו בלייב כרגע? איך מנמיכים את זה? פשוט תסגרי אותה. תנמיכי ותשים את זה ככה, פה, ככה. איך מנמיכים? יופי. את מצחיקה. אני מצחיקה, את טרגית, זה יושב על אותו, את יודעת, מה זה קומדיה? יש קומדיה וטרגדיה, ושתיהן מזינות בעצם את הדרמה. איך את מתבלבלת עם הבן אדם? בול! עכשיו עובד, לא שומעים. שומעים עכשיו נטע? נטע אמרה שעכשיו עובד. יופי. עובד לי. עובד לה. נטע, שומעים טוב? 2, 3, עבור, אחרר. שימי את זה ככה, שיהיה לנו מגניב. פתחתי לך גם פה. פתחת לי? פתחתי לך. איפה פתחת לי? זה לא בקבוצה. כן, זה הקבוצה, זה אתה. זה אני? יופי. יש. יופי. יופי, זה עובד. כן, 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 זה עובד. זה נהדר. מעולה. יופי. אז זו המצלמה שלנו. ואנחנו... יופי. מצאנו, אתה רצית עוד הקומץ פשוט, זה פחות... אז קודם כל, מה שלומך, דנדוש? רגע, אמרת לא שומעים, זה היה 2 דקות. לא, היא אמרה, אהובים, יפים, כן, עובד, ענתה כבר. טוב, אנחנו פעם ראשונה בלי איש טכני, אז אנחנו... בסדר. מרגישה על אותה בערפל, מאמי? אני? כן. קצת. נתמסר. מה? נתמסר. מה את אומרת לכל המאומנים שלך בסיטואציה כזאת? מה היית אומרת להם? לנשום ולהתמסר למה שקורה, לקבל את איך ש... אז שנייה. All together now. כולנו. היי, ערב טוב. שנייה, רגע, עזבי את הערב טוב, זה אכפת לי מהערב טוב הזה, את חושבת שזה באמת ערב טוב? בואו נעשה שנייה נשימה. בואו ננשום שנייה, לפה. למתחת של השרעפת, המורה שלי למשחק הייתה אומרת, תנשמו מהכוס. זה מה שהיא הייתה אומרת. מי מלך כוס? קודם כל זה הכוס הרוחני. יש את זה גם לגברים וגם לנשים. יש. אתה מסכים. אז לעבוד מפה. באמת, אין לנו ברירה, אלא. אולי אפילו תשים את הרגליים שלך על הקרקע. שנייה, שתהי מחוברת לקרקע. אני אוהבת ככה. בסדר, את אוהבת ככה, סבבה. אז ככה אני שומרת על גב ישר? את יכולה גם לנשום עקומה, אין לי בעיה. אל תגידי לי איך לעשות. שאל אותי מה אני אומרת והוא מדגים. יופי. עכשיו פשוט... אז מה עושים בעצם? אני משחרר כרגע כל האחזות במשהו שאין לי שליטה עליו. אז לוקחת נשימה עמוקה פנימה דרך האף. בעצם מרחיבה את בית החזה, עדיף שזה יהיה בספירה כזאת של 4. מחזיקה קצת ו... משחררת, די ליאור. נעשה את זה עוד פעם. מושלה ארנקה. מושלה ארנקה עילית. עוד פעמיים כאלה זה היה מושלם. יאללה, עוד פעמיים, חיים שלי, מה קורה עם הנידיות היום? זה כלב, זה ליאו, תכירו, זה ליאו, וליאו לא שקט היום. אבל אומרים שהכלב הוא כמו בעליו. וכלבים מרגישים תדרים. אז בואי תנשמי כדי שהוא ירגיש תדר אחר.
זה מה שעשיתי. יאללה, עוד אחד, עוד פעמיים. את מציקה לי. היי לכולם. בוא תשב פה. שיעור באנושיות, השיחה החמישית שלנו, שיחת הסלון עם דנה קריזה ורותם כהן. היי. היי, דנה, מה תפקידך בכוח? אני מאמנת להתפתחות אישית ועסקית. אני מנחה סדנאות וקבוצות, אירועי קונספט. אני אילרית, מתקשרת. כן, אני יודעת עוד כל מיני טכניקות ודברים שאני עובדת איתם, אבל זה... קונסטלציה. זה האמת, נכון? קונסטלציה זה קורה as we speak. אנחנו בקונסטלציות. אנחנו נסביר, אנחנו נרחיב על קונסטלציות, שזה אגב נושא מדהים, אנחנו לא מדברים על קונסטלציית כוכבים, אנחנו לא מדברים על הקונסטלציות בשמיים. קונסטלציה זה נושא מדהים. אני רותם כהן, אני שחקן, אני מנחה, אני איש במה, איש ענף האירועים והתרבות, שחקן מטפל ושחקן בטיפול, לפחות פעם אחת בשבוע אם לא פעמיים, בחודש, זמן עובר כשנהנים, ואנחנו בשיעור באנושיות, שזה לא מדובר בשיעור בכלל, מדובר בשיחת סלון, ולמה זה שיעור באנושיות? כי כל החיים האלה הם שיעור באנושיות, ומי שלא הבין את זה בחודשים האחרונים, אז זה הזמן שלנו להתארגן לקראת ויחד ועם זאת, וזה מה שאנחנו עושים כרגע. דנוש, אני אוהב אותך. גם אני אותך, נשמה שלי. אז היו לנו בעיות טכניות. כן, רצינו לצאת לעצמאות. במשדר. כן, במשדר. ועבדנו על זה, אנחנו עובדים על זה די הרבה זמן כבר, והיום פשוט היינו צריכים לצאת. זה עובד... זה עובד! זה עובד! יש רמקולים. יש רמקולים. רמקולים דש. יש רמקולים בשביל שלא יהיה איסים. זה כבר נהדר. עוד מעט גם נתקין את זה לאורח שלנו, שזה תמיר בר-און, והוא נטורופט, ומרצה, ואיש מקסים וגם בן דוד שלי, והוא אח, מה זה, אחו שרמוטה, אח, אימא'לה של האחים, וגם לו יש מיקרופון. הוא גם חתיך. הוא גם חתיך אש. הוא הצד החתיך במשפחה. כן, הוא טוען. הוא זכה בזמנו ב-2008 בגבר השנה, אם אני לא טועה. באמת? כן, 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 כן. איך? 2005, אבל באמת מי סופר? מי סופר כפרה? באמת מי סופר? אנשים שלא נולדו בשנה הזו. חברים, אנחנו רוצים שאם אתם באמת יכולים לכתוב לנו מה אתם רוצים להעלות, מה אתם רוצים שנדבר עליו. אנחנו היום נדבר נטורופתיה, אנחנו נדבר well-being, כי תמיר פה, ואנחנו לא יכולים לדבר דברים שלא קשורים למה לחלות ומה לחלוץ. וזה מה שאנחנו נתעסק איתו הפעם, כי הגיע הזמן. הייתה לנו מירב גילי הירש שבוע שעבר, שהיא יזמית לב, והיא בעצם מנהלת קבוצות של ניצולים ממסיבות. היו כמה מסיבות. נכון. למי שלא יודע, וזה עדיין מפתיע אותי, כל פעם מחדש היו 4 מסיבות, שבהם יש צורך בלטפל ולחבק. זה הנובה, זה המשרום, זה הפסיידק, וזה ההנהלה או מנהלי המחנות של המידברן. נכון, שהם היו גם כן באותה מסיבה. ממש. כן. התרחבנו מהשיחה הזאת. התרחבנו מאוד. על עזרה. עזרה. אנחנו פשוט, משהו שמירב אמרה, זה באמת אחד הדברים שעוזרים לנו כרגע זה לעזור בקטנה. כל אחד לעזור בקטנה לסביבה שלו, לשכן שלו, לא צריך להתנפל על אנשים גיבורים, שזה אגב גם עניין כרגע, די משדרים לנו כל הזמן את גיבורות, ואני פה להגיד לגבי גיבורים, זה שזה המוד הטבעי שלנו כנראה. כולנו גיבורים. זה כמו, אני אתן לך דוגמה. יש לי חברה שהיא במצב גריאטרי,
ואני מבקר אותה, והיה שלב שהיא הייתה במחלקה גריאטרית פסיכיאטרית. וראיתי מישהי שלא יכלה לתקשר, מישהי אחרת, הרבה פעמים במפגשים, והסתכלתי עליה וראיתי שהיא לא מתקשרת, ופעם אחת ראיתי אותה מנסה לרמוז לכולם בדרך לא דרך, שמישהו אחר שלא יודע לדבר, שהוא רוצה במבה. היא אמרה איזושהי הברה שאומרת, אמבה, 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 אמבה. ואני זוכר שיצאתי משם ואני אמרתי, במקרה הזה לפסיכולוג שלי, אמרתי, איזה מלאכית היא? שהיא ככה אף פעם לא מדברת, אבל פתאום היא רצתה שהוא יאכל ושיעזרו לו, אז פתאום יצא ממנה איזושהי קריאה כזאת, איזה מלאכית. והוא תיקן אותי ואמר לי, לא, היא לא מלאכית, היא בן אדם. אנחנו מנסים שנייה לתפוס את כל מה שקורה, גיבורות, מלאכות, לעשות איזושהי העצמה, וכל מי שיושב בבית משותק, זה מפחיד אותו עוד יותר. כי מספיק שיש לכולנו ערך עצמי, זה תלוי, זה כל יום זה משהו אחר, הערך העצמי שלנו. אנחנו כל יום בונים את הערך העצמי שלנו מחדש. בכלל ככה נכון. כל רגע הוא חדש, זה לא רק כל יום. לגמרי. ובואו שנייה נרגיע את המילים הגדולות, גיבור, מלאך. לא, אבל אתה אומר משהו מאוד מעניין, כי אתה אומר שבעצם המקום של הנתינה, שאנחנו מעצימים אותו קצת למלאכות, כי אולי אנחנו קצת שכחנו להיות טובי לב, או שטובים אלינו. אני חייב להגיד שלא שכחנו להיות טובי לב. אז למה... אנחנו פשוט כל כך מתרכזים, אנחנו כל כך כל הזמן מתרכזים בלא בסדר. וגם הלא בסדר מנהל את סדר היום שלנו, לא רק שלנו, של המדינה. מי הקולות שכל הזמן משמיעים כל הזמן בחדשות? אני לא רואה חדשות. השטג טלי גוטליב. לא רואה חדשות. היא צבעונית, היא צעקנית, היא לא, היא גם לא, היא קיצונית. היא כאילו יוצרת איזשהו משהו. עכשיו, אני מכוונה לקחתי טלי גוטליב, אני לא תופס כרגע עמדה פוליטית, זה לא מעניין אותי העניין הזה של העמדה הפוליטית. לוקחים אנשים שמאוד מאוד צבעוניים, והם כל הזמן מנהלים לנו איזשהו סדר יום. עוד דבר שמרב גילי הירש אמרה, שחררו מהחדשות. די עם הסמכות. אתה פרצת על השיח הזה של המלאכית. כן, סליחה. ואני חשבתי לעשות איזה, לנסות להבין אותך בעצם את מה אתה אומר. בעצם בבסיס שלנו אנחנו טובים. בבסיס שלנו? כן. אני חושב שבבסיס שלנו אנחנו טובים. לא יסכימו איתי כמה אנשים לגבי כל מיני מעשים רעים. אני חושב לא, אני מדברת על הבסיס. הבסיס? אני חושב בן אדם נולד, הוא לא מגיע, הוא נולד טוב. אם הוא לא חולה נפש, לוקה בנפשו, וגם אגב הלוקים בנפשם ועושים מעשים נורא רעים בעולמם, זה לימדו אותי כשלמדתי משחק. כשאתה ניגש לדמות evil, אתה לא שופט אותה. אתה באמת מאמין בצדקתך. אתה לא נכנס לדמות ואתה כבר מתחיל להעביר עליה ביקורת. כי בן אדם לא נמצא שם, הוא נמצא בתוך הדבקות מטרה שלו, יש לו סיבה למה הוא אומר את מה שהוא אומר. גם דברים הובילו אותו לאן שהובילו אותו. מכאן למעשים רעים זה סיפור אחר. אז אני מדברת על מהות, במהות אנחנו טובים. כן. בסדר? וכשאנחנו מחוברים לעצמנו, כן. נכון? או אנחנו הולכים עם איך שאנחנו מרגישים, אנחנו טובים לעצמנו, אנחנו רואים את עצמנו, מקבלים את עצמנו, כמו הדוגמה הזאת שנתת, שאומנם היא... אגב, גם טלי גוטליב היא בן אדם טוב. אני מאמין שהיא בן אדם טוב. באמת, אני חושב שהיא בן אדם טוב. רותם, אתה נכנס לי בדברים. סליחה, אני מצטער. במשטר הקודם נכנסת לי בדברים, לא דיברנו על זה. אני אוהבת אותך. מוציא אותי גם מהקו מחשבה, לא מצליחה זה, לא מצליחה זה, ואתה תגיד, כל כך צודקת. ואם אני לא מספיק, אז יש לך את ליאו. שהוא בכלל מעיף אותך מהסנטר. טוב, אז down to the point. בוא נרד מהשיח של המלאכות, ונתחבר למקום שבו אנחנו קודם כל טובים לעצמנו. כן.
בסדר? וזה לא, זה הטבעי שלנו כן. להיות בנתינה. כן. הסרקל השלם של הנתינה הוא גם כשאנחנו יודעים לקבל חזרה, ואם שם, ובמקום הזה קצת יותר קשה לנו, לרובנו יותר קל לתת מאשר לקבל. וגם אלה שכביכול רק מקבלים, בגלל שאין את האופקי, אין את הנתינה, אז גם זה לא באמת קבלה. ואני מנסה להתחבר רגע למה שאמרת מקודם, כי גם עם דובי, כן. במשדר השני דיברנו על דובי המקום גניש. של העזרה, כן. מתי זה לעזור ומתי זה להציל, ובגדול ההצעה שלי, אני מאוד מתמלאת. מתמלאת או מתמלאה? מה אומר הפסיכולוג? מתמלאה מזה שנראה לי שאני, גם וגם. למזלי, זכיתי לטפל באנשים. אני מרגישה התרוממות רוח מהמקום הזה, שאני נותנת. אני לא הלכתי להתנדב, העליתי זומים ודברים, פיזית לא הלכתי להתנדב, אני מרגישה עם זה טוב מאוד, אבל אני חושבת שהמקום הזה של העזרה הוא באמת בשביל ליישר אותנו, להרגיש יותר טוב פשוט, כי התקופה הזאת קצת קשה להרגיש טוב. דנה, אני אפתח את מה שאת אומרת. פשוט מרגישה, יש לי מרגישה לחץ. למה את מרגישה לחץ? כן, אני לא מנהלת את הדברים ברוגע כמו שאני רגילה. גם האנשים שמגיעים אליי. אבל זה הגיוני, מאמי. לא, זה בסדר גמור, אבל אחד לא רגילה לראות את עצמי בצורה כזאת. גם הטיפולים, האימונים היום הם הרבה יותר דורשים אנרגטית, והם גם נשארים איתך אחר כך, אז אני ממש שמחה שתמיר פה איתנו, כי כמטפל, להיות לנו, גם לי, זה בא לי בול, מעבר לנשום, לשים מוזיקה, להימנע מחדשות, ללכת לעשות ספורט, כן, לפגוש חברים, מה עוד אני יכולה לעשות בשביל עצמי, בשביל לשמור עליי כל הזמן, גם כשאני בבית, גם כשאני צריכה להתמודד עם הילד שלי, גם כשאני עם עצמי לבד ופתאום יש מחשבות ורגשות ואנרגיה שאופפת אותנו שהיא לא פשוטה. ואני חושבת שגם דברים שאנחנו רגילים כבר לעשות שיעשו לנו טוב, גם זה איזשהו הרגל שלפעמים קצת אני על עצמי מרגישה שהוא מגיע לידי מיצוי ואני צריכה עוד. שצריך איזה עברור שמה. כי בסופו של דבר אני נשארת עם עצמי ואני חיה בתקופה מטורפת. ואני ממש מרגישה את זה, ואני גם מרגישה את זה בגוף, וזה קצת מלחיץ אותי. דיברתי על זה, עשיתי כזה, איזו אנקדוטה ממש קטנטנה, לפני שני משדרים, על המצב הבריאותי שלי. ועל ההקרנות שעברתי, כי יש לי מיגיומה בראש. מיגיומה. מיגיומה, שזה בעצם... תות. זה תות גדול. תות גדול כן, יש מיגיומות בעור, שזה נקודות חן אדומות ומיגיומה. קוראים לזה מיגיומה סנילית, נקודות חן האדומות. ומיגיומה, זה בעצם, אם יש לך בראש מיגיומה, זה בעצם גידול צביר כלי דם. נכון, יפה. שזה היה שוק מאוד גדול, רק שהיא יושבת שם כבר המון זמן. אני יודעת שהיא נוצרה הרבה מתוך מקום של לחץ. המון שנים הייתי בלחץ, מלא עבודה. לא ממש שמתי את עצמי, או הסתכלתי בטובתי. לא הצלחתי להיות נוכחת יותר מדי בחיים הפרטיים שלי. בענווה אני אומרת את זה, או בצניעות אני אומרת את זה. ועברתי סיבוב, וואחד סיבוב, אני עדיין בתוכו. אני חושבת שהוא גם מאוד חיזק אותי, גם לתקופה הזאת, וההבנה שאני, בשביל לעבור את מה שעברתי, תרגלתי להיות נוכחת בתוך הזוועה שעברתי.
לנשום, לקחת כל יום, כל דקה, כל רגע בשביל לדאוג לעצמי, לראות אותי, לראות מה טוב לי, להיאחז בטוב. אז השאלה שלי מה הייתה אם גיומה עכשיו אומרת לדנה השבוע שהיא בלחץ. כי היא שם. להיות, להתמסר, לקבל אותי. כל מה שאני בעצם מלמדת את האנשים שמגיעים אליי, גם על עצמי, עוד. כן. זה לא, נורא רציתי שההקרנות, שעברתי 30, יסתיימו. והחזקתי את התמונה הזאת שזה מסתיים ואני שמחה, ויחד עם זאת הייתי בתוך כל רגע ובכל יום. גם היום אנחנו מאוד רוצים שזה כבר ייגמר, אנחנו מפחדים שזה ייגמר, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל מה שאנחנו נדרשים בעצם זה להיות קשובים לעצמנו בכל רגע, בכל דקה, למה אנחנו צריכים. גם דיברנו על זה בפעמים קודמות, רק הפעם אני באמת מביאה את זה מדם ליבי. וגם החוויה הזאת שחיזקה אותי לתקופה הזאת, מאוד, ואני מכירה על זה תודה גדולה, אבל גם זה קיבל אפסקייל כזה לעוד לראות אותי, לעוד לקבל אותי. לא פשוט לי במקומות שקשה לי, לא פשוט לי במקומות שאני לא פרפקט, בדיוק כמו עם המשדר הזה. זה מופיע בכל המקומות. זה מופיע בכל דבר. וכשזה לא הצליח לעמוד בול ואני... בסדר, אז לא הצלחתי, תשמעי. אמרתי, תתפקסי. ואני רוצה להיות, אני מכירה תודה על הרגע הזה ועל הזמן שלנו ביחד ועל המשדר. אם הוא לא יצא באינסטגרם שלי ויצא באינסטגרם שלך, וזה מופיע מהמם בפייסבוק ולא כולם עלו, הכל בסדר. למי אכפת? למי אכפת? אנחנו עושים דברים בצעדים קטנים. ולרגע הזה אני רוצה עוד כלים, עוד דברים, וגם לדעת שאני לא יודעת. גם מה שאני חושבת שאני כבר יודעת ולמדתי בסיבוב הקודם, גם את זה אני רוצה לשחרר בשביל שאני אוכל לראות דברים חדשים. קודם כל יש לך את המג'יק וונד. נכון. יש לנו את המג'יק וונד. שלי יותר יפה. לא נכון. נכון. אתה רואה שפתחתי? חיים שלי. כן. מאוד רציתי גם פעם קודמת, אבל זה לא הצלחתי. אז אולי גם להיות... זה לא רק עדינות, זה פגיעות. לשים את הלב שלי ככה עם כל הפסון וכל מי שאני, לזה שאני אנושית, כמו כולם. בתיאטרון... עוברת כמו כולם. בתיאטרון אומרים שההצגות הכי יפות זה הצגות שבעצם מראות את המאחורי קלעים. הכי מגניב מאחורי הקלעים. אבל זה לא כל מה שבאנו לשרת פה. חד משמעית. יופי. אני רוצה להגיד לך שאני מזדהה עם קטע של הלחץ. אני חושב שעברנו, אנחנו עוברים כמה גלגולים בתקופה הזאת. שוב, מבחינתי המשבר התחיל במרץ 2020, בואי. אבל אנחנו מדברים על המשבר הנוכחי, המלחמה הנוכחית. זה מזכיר לי את התקופות האלה שאתה נכנס לדיכאון, או לעצב, ואז יש לך משהו במוח שאומר לך, די, נגמר, אתה לא צריך להיות יותר בעצב. זה שטות, כי אם אתה עדיין עצוב, אז תן לעצב להתבטא. אני מרגיש שאנחנו נמצאים כרגע בתקופה, שאנחנו אומרים, די, סוף שנה, צריך עכשיו סילבסטר, צריך עכשיו נובגוד, המלחמה צריכה להיגמר, די להרוגים. יש סילבסטר בכלל. די, לא, עזבי, זה לא רלוונטי, אני אומר, די להרוגים. יש לנו איזה שעון כזה שאנחנו תכנתנו לעצמנו, שדי, אנחנו צריכים לצאת עכשיו מהמשבר הזה וצריך להתחיל לרפא אותו. לא. אנחנו רוצים אבל. בוא נרפא את החלקת אלוהים הקטנה שלנו ביום יום, בלי לנסות, ואת זה אני לוקח את כל מי שדיבר איתנו עד היום, בלי לנסות להציל את העולם. לא מצילים את העולם ולא מנסים אפילו להציל את עצמנו. פשוט חיים בצורה פשוטה את היום יום.
ואני חושב אולי אני שותף ללחץ שלך, אני לא יודע, אבל אני חושב זה הלחץ שאני פגשתי השבוע. פגשתי כזה של חוסר סבלנות כזה של... שזה לא החוסר סבלנות הרגיל שלנו שקשור לסטרס וקשור לדיכאון. זה חוסר סבלנות כזה של יאללה, כמה זמן אפשר להחזיק את הדבר הזה? ואי אפשר להחזיק את הדבר הזה. אז פשוט תרים ידיים. אין מה להחזיק, אין מה להחזיק את הדבר הזה. בדיוק, אני מסכימה, כי אי אפשר להחזיק את זה. אי אפשר להחזיק את זה. כן. אני חושבת שמה שעובד לי, כשזה עובד לי, כן. זה פשוט, בגלל שאני גם לא רואה חדשות באינסטגרם אני לא ממש נמצאת, כי כולם כל היום מעלים דברים, זה פשוט, כאילו זה לא נמצא. אני חיה, ואת יודעת שזה נמצא, זה לא שאת מנותקת. ברור שאני יודעת, אני לא מנותקת, את לא אדישה. אני בזה שלי, כן. ממש מנסה, בתוך השיח הזה של להיות כמה שיותר בנוכחות, וללכת מרגע לרגע ולנשום, ומה אני צריכה לאכול, אני צריכה לשתות, אני צריכה לישון, אני רוצה להתקלח, אני רוצה ללכת, אני אעשה רגע יוגה, אני אדבר עם מישהו שעושה לי טוב, אני אעשה נשימות, אני אעשה מדיטציה, ממש, לטוב, אז אילו אני מתנהלת בנתיב מקביל, כמה שאפשר, וכשזה עובד לי, זה עובד לי בזכות הדבר הזה, כי ברגע שנכנס כל של מה שקורה בחוץ, אני לא מצליחה. זה האמת, לא מצליחה. נכון. אני יכול להבין. אולי גם יש איזשהו פחד פנימי שאני לא מסוגלת להכיל את זה. לא מסוגלת להכיל את הרוע, לא מסוגלת לראות את זה לא מסוגלת. רותם. זה בסדר. לא יכולה. אין מה. את יודעת שניסיתי לראות כולם דיברו ברשתות על הנובה. עכשיו, אני כבר נכנסתי לאיזה חוסן, אני בחוסן, הורדתי את רמות הסטרס, וכמובן שלא ראיתי את כל הסרטי סנאפ מהטלגרם, שכחים מזה, לא ראיתי את כל יש אנשים שראו, אחלה, לא ראיתי. וכולם כתבו כמה שזה סרט חשוב, הנובה, ומאוד מאוד רציתי לראות אותו. והתחלתי לראות אותו שבוע שעבר. חצי שעה. באיזשהו שלב אני פתאום מרגיש את הדפיקות לב, שלא של דפיקות לב של אני רואה עכשיו סרט אימה בטלוויזיה. זה כאילו, זה החזיר אותי שנייה כמה צעדים אחורנית. ואמרתי, טוב, סטופ. אני אמשיך לראות מתישהו, או לא. אני גם אחסוך מכם את הסצנה הספציפית כאילו נכון, לא רואים שם אדם, ולא רואים שם זה, ולא רואים שזה, אבל המוח כבר משלים תמונות. ואתה עושה את ההשלמות, מהמם מי שמצליח להיכנס לחוסן, אז תשמרו עליו, פשוט באמת תשמרו על החוסן שלכם. אני יכול גם להגיד... יש לי לינקג'. מה? לינקג' למה שדיברנו מקודם על העזרה, אבל תסיים את המשפט, סליחה. אם אנחנו נכנסים לסטרס, עוד פעם, כי זה בא לנו באינטרוולים, הרי החרא הזה, אז אל תכעסו על עצמכם. זה מה שאני רוצה להגיד, כי קצת כעסתי על עצמי שאפשרתי לעצמי לראות את הנובה, ואז נכנסתי לסטרס, ואז כעסתי על עצמי איך הגוף שלי, אחרי שעשיתי עבודה כל כך טובה בלצאת מהסטרס, איך הגוף שלי נכנס עוד פעם לסטרס, ואז אמרתי לעצמי, זה לא עוזר עכשיו, כן. זה לא עוזר. רגע, אבל היה לך לינקג'. כן. נו. עצרתי אותך עדיין? לא. סיימת? בסדר. אני לא אעשה לך סצנות שהפסקת אותי. עלה לי לינקג' למקום של העזרה. דברי עליי. בתוך מה שדיברתי, אוקיי. אני מבינה שיש משהו בי, בגלל שאני מחויבת להיות לעזר לאנשים, ולקבל אותם, ולהיות בשבילם, ולהדריך אותם, אני נאלצת בכוח גם לשמור על עצמי, כי אחרת אני לא אוכל להיות הדבר. אז עצם העזרה מחייבת אותי לשמור על הטוב.
וכנראה שגם, אם זה לא למטופלים, גם כשאנחנו הולכים לעזור ולהתנדב ולהיות לזה, אז אנחנו בעצם מרימים את עצמנו, בשביל שנוכל, בטח. that we will be able to help. נכון. מעבר לחוקי הנתינה קבלה, ומאיפה אנחנו, ואיפה זה מתחבר, נכון. בפועל, בדברים. ולהחזיק את זה כל הזמן, כן. זה לפעמים מתיש. כן. זה מתיש. אבל יכול להיות שזה יהיה פחות מתיש, אם באמת נחזור למקום הזה של להתמסר. פשוט להתמסר. That's a situation. ואגב, אוי ואבוי אם מטפלת לא היו נכנסים לטיפול 5,000 או 10,000. אוי ואבי, אבות אבוי. ובטח בתקופה הזאת. שום תקופה, לא תקופה הזאת ולא תקופה רגועה יותר. מטפלים צריכים טיפול. אני מסכימה, ועדיין אני אומרת לך שעכשיו יותר מעבר. אז מי שעשה ברייק ומי שנושם, צריך, וואו, זה אתה מאוד מאוד צודק. אני מחזיק כרגע מיקרופון מספר 3. אני פותח מיקרופון מספר 3. כי אני מזמין, לא אותך ליאו, אתה מוזמן, אין לי תתמסר, מאמי. אין לי ברירה עם ליאו, אלא. אני מזמין כרגע חבר יקר, בן דוד אהוב, נטורופט מעולה ומרצה נשגב, את תמיר ברון. חברים, אז אתם מוזמנים לקבל את תמיר. זה הטולסי שלו. ועם תה הטולסי, אני הכנתי... לשבת ביניכם? אתה רוצה לשבת בצד? תחליט, מה בא לך? בסדר, מה שאת מה שנוח לך. יש לך פה שטר של 20 שקלים. זה שלי. כן? אני מרגיש מאולפן טלוויזיה. מה זה אולפן טלוויזיה עם כל... לא. אהובי. נשמה. חיים שלי. חיים. אתה רוצה משהו לשתות? אתה רוצה סודה? נפל לזה. נפל. החתול נפל? מהחיבוק החזק. חברים, יש לנו פה נטורופט בבית. אם יש לכם שאלות, זה הזמן לשאול, כי אחר כך אני לא אתייחס אליכם. אני פשוט לא אתייחס אליכם. חבל. אז אנחנו נסתכל על כל השאלות. אנחנו נסתכל על כל השאלות אחר כך, אבל תתחילו באמת לשלוח עוד שאלות וזה, ופה ושם. יש פה? אני גם מדבר על כל מיני דברים. Yes. קודם כל, היי תמיר. אני אציג את עצמי? כן, תציג את עצמך. טוב, אז אני תמיר ברון, ואני עובד כנטורופט, ואני מרצה בקמפוס ברושים, זה היה פרסומת קטנה, במסלול נטורופתיה, ואני ביולוג בהכשרתי. ביולוג? כן, למדתי ביולוגיה באוניברסיטת תל אביב, ולמדתי הוראה, והייתי רקדן מקצועי בעברי. זה אני זוכר. אתה היית עוד קטן מדי. אני ראיתי הופעות בזמן שלך. שהסתובבתי בעולם. אני זוכר הופעה שלך עם עוד מישהי, ביד לבנים בראשון לציון, עושים את שדמתי, עשיתם מופע. דברים שאני זוכר. באמת פיפי. רקדתי עם עידות אדמור. את זה אני גם זוכר. כן, שלי. היית רציני. הייתי רקדן מקצועי עד גיל 32, אבל במקביל עשיתי המון דברים אחרים. וגבר השנה ב-2005! זה לא, זה שטות, זה סתם היה בשביל לעשות קצת תמונות, וזה היה נחמד, וזהו, ומאז אני נטורופט ואני מטפל, ואני רוצה להגיד משהו על... על מה שפטפטנו? כן. יאללה, דבר. המון דברים על מה שפטפטתם, ואני זוכר. אני רוצה להתחיל דבר ראשון מהחיבור, מהחיבוקים, בגלל זה נתתי לחיבוק חזק. כי אני חושב שצריך לתת חיבוקים. כי אנשים זקוקים לזה. נכון. תבינו, אנשים זקוקים למגע, כי באנרגיה הזאת שאנחנו נוגעים אחד בשני, נתתי לך איזשהו משהו ממני, זה מרפא אותך קצת, וזה מרפא אותו קצת, וזה מרפא אותי קצת. אז לתת חיבוקים, להרגיש את הקהילה, לא להיות לבד יותר מדי. במיוחד בתקופה הזאת שכולנו זקוקים ממש יותר חיבוקים מרפאים. אומרים גם שאם אתה מחזיק כמה שניות חיבוק, אתה מתחיל להרגיש יותר טוב, מתחיל מיני הורמוני... אז זהו, אז רוצה לדבר על ההורמון הזה, אוקסיטוצין, שאם ניכנס לקטע ביולוגי, אז מופרש אוקסיטוצין, שגורם להפחתה של הורמוני סטרס וחרדה. אז אומרים... כמה זמן זה בחיבוק?
אומרים, צריך להחזיק את החיבוק 10 שניות לא לפחות. 17? לא, אבל צריך לתת לפחות 12 חיבוקים את ביום. מתבלבלת באמאם, מאמי. אפרופו. אולי עם המחשבה שצריך להחזיק 17 שעות במחשבה טובה. בול. אז זהו, אז הרבה חיבוקים, ולא לחבק אנשים בכלל, חברים, משפחה, אהובים. נכון. זה דבר חשוב. ורציתי גם לומר, כי זה על זה שדיברתם קודם על המציאות שהיא קשה להכלה, זה ברור, אבל העניין הוא שהמציאות הזאת הייתה קיימת כל הזמן. נכון. היא עכשיו פתאום רק מאוד מאוד קרובה אלינו. לא רק, אז זה בערך הכל. כי עד אז היינו כמו ב... נכון, אבל זה גם היה לפני זה במצרים. הייתה, אבל גם דנה, לפני זה זה הייתה בדיוק- מציאות כזאת. דנה, אנחנו לא חיים בשוויץ. אנחנו חיים במזרח כל התיכון, הזמן. זה כל הזמן קורה, אבל פשוט פתאום עשו לנו משהו מאוד קיצוני ומאוד אכזרי, אז קשה לנו עם האכזריות, אבל תדעי, האכזריות הזאת קיימת כל הזמן, בעולם בכלל קיימת וסביבנו. גם אצלנו. לא, חד משמעית, חד משמעית. אז בגלל זה גם באתי, כי השיעור באנושיות, או החיבור לאנושיות, זה משהו שצריך להרים ולהפיץ ולחבר בין אנשים, כי זה מה שירפא אותנו, אוקיי? איך הדברים, אני בטוח שמה שדנה דיברה בתור מטפלת. כן. ודיברה על הקשיים שלה כרגע האישיים. אני אז בטח איפה לך כמטפל? קודם כל אני מאוד התחברתי למה שהיא אמרה, כשאנחנו מטפלים באחרים אנחנו מטפלים בעצמנו, חד משמעית מבחינתי, אני מרגיש שכשאני עוזר לאחרים אני מרפא את עצמי, ומספיק שאני מכין עוגה לשכנה שהיא כרגע בחרדה כי היא אמריקאית והיא לא חוותה כזה דבר מעולם והחיוך שלה על פניה, או אני עושה ריבה לחבר, לא משנה, הדברים הקטנים האלה הם פשוט יוצרים איזשהו, וואו, יש משהו רגע מעבר לכל הדבר הזה שקורה. יש אנשים, יש חיבורים, אז כן אני מרגיש שהדברים הקטנים, כמו שאת אמרת, לא התנדבתי ואני בסדר עם זה, כנ"ל, גם אני לא התנדבתי ואני בסדר עם זה. אבל אני כל הזמן מרגיש שאני לא חייב להתנדב, אלא מספיק שאני קיים. מספיק שאני, מה זה קיים? שאני פה, עוזר לאנשים, מתחבר לאנשים, מדבר עם אנשים, אנשים מתקשרים אליי. אז לזה רציתי לדבר, וגם רציתי שוב להגיד שיש משמעות למקום שבו אנחנו נמצאים כרגע בתחושות שלנו, מפני שאנחנו כולנו מהדהדים כרגע משהו מאוד מאוד חזק, את השוני, את האנושיות שלנו, מול כל מה שקורה מסביב. אוקיי? למה אתה נוגע? אני נוגע, שנייה לזה, זה גם ככה בדיליי. רגע, אני צריך לסדר. אתה בסדר? אתה רואים באמת? כמה אני השמנתי, נו. בגלל שאתה כל הזמן נותן לאנשים ריבות. ריבות הבאתי סלט קינוע, אל תפסיק. הבאת את הסלט קינוע. עכשיו באמת, אולי זה... רק מיישרת את זה. זה מצוין. פשוט נורא חמודה. עכשיו ליאור, הנה דוגמה הנה למישהו ליאור. שכל הזמן צריך חיבוק. וואי, כלבים זה הטוהר. אתה שומע, אבל קורה משהו עם הכלבים. הם נכון, זה לא משהו. הם כאילו לא זה רגועים? קורה. הם לא רגועים. זה לא קורה, זה לא קרה. כן, יש להם, מרגישים הוא רוצה דברים. חיבור, אבל הוא לא נידי. אני גם רב לי עם כלבים. כן, בגינת מה כלבים. שלא היה- כל הכלבים רבים. אלה ונופחים, והם מרגישים, כן. הם גם מרגישים אותנו וגם מרגישים את האנרגיה פי בעיניי, וזה ממש משפיע מאוד מאוד עליהם. קשה לי שמה שעושים לכלבים, מה שעשו לכלבים, הנטישות של הכלבים. anyways, לא באנו לדבר על הדבר. לא, הוא הלך קדימה לכלבים ברצועה והכלבים בקיבוצים. כן, אבל כן, הם מרגישים, הם מסכנים גם, הם סובלים מהאזעקות. כן, מדברים עליך. היום, תשמעי, הוא רוצה היום להיות בספורט. ואתה מכיר אותו? אתה ראית אותו פעם ככה? לא, היום משהו... לא, אתה לא יכול. לא, ליאור, לא. אבל באמת אני מרגיש שאנחנו צריכים להתמלא בדברים, כי כאילו הוציאו לנו את האוויר מהבלון. בתחושה של, אנחנו קצת מלאים בעצמנו, את מבינה? אנחנו קצת מנופחים בעצמנו, עם ישראל. בגאווה אתה מתכוון? בזה שאנחנו, את יודעת, הרי אנחנו, איפה ממוקמת ישראל? ואנחנו כאילו קצת בכדור העולם, באמצע. לא, כאילו, אבל קצת מנותקים מכל מה שקורה במזרח התיכון, ברמה מסוימת. אנחנו... וגם התקשורת היא כזה קצת מהמזרח התיכון, מנתקת אותנו, תלוי כאילו. במה לא. כאילו, אני לא יוסיאן עכשיו, אבל... הוא מחזיר אותי למשהו שאמרתי אז, ואת לא רוצה שאני אכנס אליו. לא. יופי. אנחנו דיברנו רק על דברים, אנחנו רוצים להגיד רק דברים טובים. לא רוצים להגיד רק דברים טובים. לא. לא רק, אבל...
לא, אני פשוט מרגיש עוד מראה נשברת לנו. כן, אבל לי אישית לא נשברה שום מראה, מפני שאני כל הזמן יודע בול מה קורה מסביבנו. ואני במרכאות צפיתי את מה שהולך לקרות. האמת, זה מה שאמרתי לדנה, אני מצטער לומר את זה, אבל פשוט צפיתי. ידעתי שהולך לקרות משהו, רק לא הייתי עמום מאכזריות. אבל זה אגב, זה... אבל היא קיימת. אתה יודע כן. אני חושבת על עצמי, לא היה לי את זה. לפני, זה הופיע בתקופה של ההפגנות. כן. של הטירוף, ובאמת זה הגיע לקצה של אלימות, של ניתוק, ואז עלה לי המחשבה הזאת של, איזה מקום אנחנו נמצאים, זה פחד אלוהים, זה היה הזמן בשבילהם. בטח, לא כולנו המחשבה. ועלה. שמאוד חשוב כאילו להראות להם את ה... בטח שלא טוב, אבל... שמאוד חשוב היה כאילו להראות שאנחנו כל הזמן צריכים להיות חזקים מולם. כן, אבל אנחנו גם חלשים. מאוד. אנחנו גם חלשים, וכל הזמן יש מישהו שמנצל. אז רגע, יש כאן איזה דיסוננס בין המצב שלנו כעם. אגב, יהיה כרגע אנשים שיקשיבו למשדר ויגידו, אל תגיד כזה דבר, מה פתאום אנחנו חלשים? זה מחליש אותנו, למה אתה אומר כאלה דברים? מה יש לך להגיד על זה? זה כמו האלה שאומרים שכל הזמן מדברים על גיבורים, גיבורים, גיבורים. אבל זה כמו מה שדיברנו מקודם. זה בדיוק על מה שאתה דיברת, זה בסדר. אתה לא יודע מה זה חוזקה. אתה יכול להיות חלש, ואתה יכול להתמוטט, ואתה יכול לעצור את הסרט נובה אחרי... אני אחרי 5 דקות עצרתי אותו אגב, לא החזקתי חצי שעה. למה? כי אני לא רוצה כרגע לחוות את הדבר הזה, זה לא מתאים לי להכניס את זה, אני אגב לא ראיתי שום סרטון סנף, שום דבר, כלום. תראה, אני מרגיש שהנפש שלי, הלב שלי והיכולות שלי, הן עלולות להיפגע גם בלעזור לאחרים. חד משמעית. אז ברור לכולנו מה קרה, הרי זה אי אפשר להתחמק מזה, אבל שאלה היא למה אתה חושף את עצמך, מה אתה מרשה לעצמך. תגיד לי. כן. נטורופט. אתה נטורופט כזה שמחלק רק עוגות וריבות, או שיש שם... לא, אני ממש רוצה להבין מה השיטה, מה השיטה. אני לא יודע מה זה נטורופט. אז תסביר, תסביר מה זה נטורופט. נטורופט זה בעצם מטפל רב-תחומי, הוליסטי, שבעצם עוזר לאנשים לעבור איזשהו תהליך של ריפוי, ולעזור לעצמם לעבור תהליך של ריפוי. זאת אומרת, הם מרפאים את עצמם על ידי הדרכה שלי. בעצם נטורופט הוא מורה ומדריך. אוקיי? הוא מלווה, מורה ומדריך, והוא תומך בתהליך הריפוי ובתהליך של ריפוי עצמי. הוא גם מגדיל את כוח הריפוי הטבעי שיש לכל אחד בגוף שלו. וכל אחד יש לנו כוח ריפוי טבעי, גם לפיזי וגם לנפשי, ואנחנו, יש לנו כלים ויכולות להגדיל ולשפר את כוח הריפוי הזה. זה ממש ממש בגדול. זה בגדול. יותר בקטנה... אתה בעצם לעזר לאנשים לרפא את עצמם. בדיוק. זה בטייטל הגדול. ובטייטל היותר קטן, בפרטים, זה אנחנו עוזרים לאנשים לעבור תהליך של שינויים באורח החיים שלהם הקלוקל, על מנת שהם יצליחו להביא את עצמם למקום הכי טוב שהם יכולים להיות בו. לבריאות אופטימלית, ככה אנחנו קוראים לזה. עכשיו, בריאות אופטימלית היא נעה, לא כל אחד הוא מרגיש שאתה בריא ככה והיא בריאה ככה, אבל בגדול זה לא כמו רק מדדים של קופות חולים, אלא זה איך אתה מרגיש. אתה מרגיש טוב, אתה מרגיש יצרני, אתה מרגיש מאוזן, אתה מרגיש שאתה יכול לעזור לאחרים, אז אתה בריא. ולשם אנחנו מביאים את האנשים עם כל הידיעות שלנו, עם כל יש לי שאלה שעולה לי עכשיו. בעקבות המצב, יש אנשים יותר כרגע בשפעת או... פחות. פחות. אינטרסטינג, אני רציתי, על זה חשבתי. לא רק שפעות, אלא בכלל מחלות. עכשיו אני אסביר לך. זה מדהים, כי אני באמת לא שומע, או אני רואה קצת, אתה יודע, אני כבר יכול לומר שבתקופת הקורונה הקליניקה שלי הייתה מפוצצת, אנשים היו בהרבה מאוד מחלות, וגם טיפלו בעצמם מאוד, כי היה מין תקופה של מאוד, כולם נורא רצו לחזק את עצמם, ועכשיו כולם נמצאים באיזשהו מקום של לתמוך, הם לא מרוכזים בעצמם, הם יותר מרוכזים בלעזור לאחרים, אבל עדיין מגיעים אליהם מטופלים, אבל לא עם עניין של חרדות, אף אחד לא מגיע אליי עם עניין של תעזור לי עם חרדות, אלא עם כל הדברים האחרים. אני כן... זה מעניין מה שאתה אומר. כן. אליי באופן ספציפי, כי אני חושב
חרדות זה לא סטרס? לא, חרדה זה דבר שמלווה בדפיקות לב מואצות, זה היה לנו בהתחלה. כן, אני חושב שכולנו עברנו חרדה קיומית ממש בהתחלה, נכון. ופחד מאוד גדול, ואיך שבעצם התחילה המלחמה, כולנו פתאום קיבלנו מאוד כוחות, כי אנחנו פתאום שולטים יותר בכוח, שולטים יותר במטריה. אנשים יותר מגיעים עם כל מיני דברים שהם דווקא רוצים לחזור למסלול. זאת אומרת, לא הוריד שומני דם, לחזור לכל הדברים הרגילים שלהם. רגע, אז אתה אומר שפחות אנשים מגיעים דווקא לטפל בחרדות, כן. ויש פחות אצלי. חולי שפעת בתקופה הזאת. אני לא רואה שפעות. אני אגב, אני מסכים עם הקטע עם השפעות. מה שמדהים הקטע עם זה השפעות, אני שתמיד, מבין. תמיד בתקופה הזאת של עונת המעבר, יש המון שפעות ומחלות של חיסוניות. נכון. ודווקא מה שהשנה אני רואה פחות. עכשיו, אני מאמין שכל הדברים האלה יגיעו אחרי שהמלחמה. חד משמעית. ולמה? החזקה? כי זה החזקה. רמת הורמוני הסטרס היא מאוד גבוהה, ואז לגוף, מערכת החיסון שלו עובדת ביתר, אוקיי? וכאשר בעצם יירגע הסטרס, וכולם יחזרו, פתאום הסטרס ייפול, מערכת החיסון שעבדה ביתר היא נחלשת, ואז כולם יחלו, או הרבה מאוד אנשים יחלו. יש כאן עניין של איפה, בגלל זה... זאת אומרת, שנייה, רגע, אני רוצה להבין משהו שאמרת. אתה אומר שעכשיו הורמוני הסטרס, שזה יותר אדרנל, גבוהים. קורטיזול, אדרנלין, כאילו, כולם יותר גבוהים, בגלל זה אנשים, יש להם קשיי שינה, בגלל זה אנשים, אז כן יש להם... חווים סטרס. חווים. אבל לא חווים אבל סטרס מערכת שלא- החיסון עדיין לא נחלשה, היא עדיין עובדת ביתר, ולכן היא עדיין עודפת וירוסים וכל מיני שוק אבזורבר דברים. כזה. אבל, לא, זה מאוד הישרדות מאוד כזה. מתאים זה מאוד- למוד הישרדותי. מאוד הישרדות. כשאנחנו במוד הישרדותי, אנחנו לא חולים בשפעות. לא. אנחנו לא. מתי כן? תרשמו לי, דווקא כשהמוד הזה מי פוחת. חולה בשפעת ומי מרגיש... דווקא כשאנחנו יוצאים, הרי בינינו כולנו, כשאנחנו בסטרס בחיים האישיים שלנו, מתי אנחנו חולים כשהסטרס נגמר? הרי זה לא מסתדר לך תמיד. זה נכון, מסתדר. זה נכון, זה נכון. לגמרי. תמיד כשהסטרס עובר אנחנו מקבלים מחלה. זה נכון. כי יש כאן אספקטים שקשורים בהורמוני הסטרס והפעילות שלהם על מערכת חיסון. לגמרי. אז לגמרי. בעצם אנחנו יכולים עכשיו, במקום שאנחנו נמצאים בו, לייצר הרגלים חדשים, חושב תזונתיים. חד משמעית. אני חושב שקודם כל... שזה חשוב שנעשה את זה ממש עכשיו, בשביל שנשמור על עצמנו גם לאפטר אפקט. זה בסדר גם אנחנו לחלוק. נחווה אפטר אפקט, אנחנו בהחזקה. חד משמעית, כולם, בהחזקה, אבל זה בסדר, כאילו, זה וזה- בסדר שנחלה אחר שזה כך, רק- כי המחלה, אם אנחנו הופכים מילים זה חמלה, זה החלמה, יש כאן החלמה מתוך המחלה, וזה בסדר שנחלה אחר כך, אבל מי שיחלה ויצא מזה, יצא יותר חזק. מי שיחלה ולא יצא מזה, יצא יותר חלש. העניין הוא כרגע הוא כן לטפל בעצמנו, כן לדאוג לעצמנו. אני דואג כדי לגוף, שלא נצא אני מזה, דואג לנפש. כן, שלא נצא מזה. תראי, אם יש לך בעיות שינה, אני לא אגיד לך עכשיו, תשני, אלא אני בעצם אראה כמה השינה בעצם מפריעה לך, כמה בעיות שינה בעצם מפריעות לך למציאות היומיומית. כן. ואני אנסה לעזור לך כן לישון. איך אני מטפל? אני לא סתם מדבר על שינה, כי שינה זה תהליך ריפוי, בשינה יש תהליכי ריפוי חשובים. איך אני מטפל באמת כרגע בשינה? אוקיי. יותר יציבה. אז קודם כל, יש כמה דברים מאוד מאוד חשובים. חבר'ה, לרשום. אחד זה, יש מגוון של דברים, אבל אחד הדברים החשובים הוא לא לחשף יותר מדי למסכים ולטלוויזיות ולדברים בשעות הלילה, כי הם מעוררים. אוקיי, הם מפעילים הורמונים שהם מעוררים, כי זה אור. אבל תחשוב שהאור בטלפון שלי הזה... יש את הבלו. אז מעולה. אז קודם כל זה מעולה. אז אתה יכול ככה עם הכתבות. קודם כל זה טוב. דבר שני, פעילות גופנית במשך היום מאוד עוזרת לשינה טובה בלילה. אז כדאי לעשות פעילות גופנית, לא דווקא בערב. להפסיק קפה שחור בשעה 4. לא לשתות, לא צודקת, לא לשתות קפה יותר לפני מדי בלילה. אפילו. 4. לא, היא צודקת, אבל לא לשתות כמויות, מה ששתי... לא, אם אני נשמה. שותה ב-5:59, אם אתה תשתה אני דלוק אם בלילה. אתה תשתה מ-6 בבוקר עד 4, 8 כוסות קפה, אתה גם תהיה ער בלילה. זה תלוי גם המינון. יש כאלה שיכולים לשתות קפה ואני לא הבנתי את זה. דבר
ששותים קפה והולכים לישון. יש, אני כזה. אני לא מבין קפה לא מפריע לי אדם, לשינה. לא מבין אתכם. דבר נוסף זה, יש כל מיני דברים מרגיעים, כמו למשל חליטות מרגיעות, שלמשל פסיפלורה, ולריאן, הם כולם מרגיעות. ורבנה. לא חליטות של סופר. לא, חליטות יותר טובות. קמומיל מאוד מרגיע. לא, קונים אותם בבתי טבע. אפשר סופר קמומיל? אפשר, כל דבר שמתאים לך כרגע. לא שנשלח אותך עכשיו להוציא מלא כסף על משהו מיוחד. לי מליסה עזרה. מליסה מאוד עוזר. מליסה מאוד עוזר. יש צמחים אדפטוגנים שהם יותר מחזקים את הגוף, כמו למשל אשווגנדה, גוטוקולה. יש כל מיני... אנשים חושבים שהשווגנדה זה כאיזשהו סוג של כללה, אבל זה צמח שקיים. זה שורש הודי. כן. לקחת את זה בקפסולות. כן, זה עוזר מאוד, זה לא בחליטה. אבל לקחת אשווגנדה. רגע, אז בואו, אנחנו מדברים מהר. סליחה. לא, זה מצוין. יש מלא, זה, שאנשים יוכלו לקחת ולזכור. כן. אז מה אמרנו ברמת החליטות חשוב? חליטות, דיברנו על ורבנה, דיברנו על פסיפלורה, אפילו, לא, ולריאן אי אפשר בחליטה, אפשר בתמצית. פסיפלורה וורבנה הם מצוינים, אתה אמרת מליסה גם טוב. קמומיל? קמומיל מאוד מאוד מרגיע את מערכת העיכול ומשפיע גם על המוח, אז החליטות האלה טובות. אבל יש גם ארומתרפיה, שאפשר לקחת מבער ולשים חליטה של ברגמוט או תפוז, חליטות של... לא חליטה. חליטה, שמן אתרי. שמן אתרי. שמן אתרי של ברגמוט הוא מאוד טוב לחרדות ודיכאונות, מאוד מאזן ומאוד יעזור להכניס לשינה. אפשר גם... ברגמוט, שזה סוג של תפוז. סוג של תפוז ספרדי. לפסמים. יש את זה גם בחליטה, בתה ברגמוט. נכון. אתה מאוד אוהב תפוזים, גם מאוד אוהב... זה שהבאת לנו איזה... הקומקוואט, הפירות אדם. תפוז סיני, ריבה מתפוז סיני. לא, אני אוהב את הפירות העונתיים. כל מה שיש בעונה, אני עושה ממנו משהו. כי יש חשיבות למה שגדל בעונה, כי הוא פשוט עשיר מאוד בדברים. אז לא משנה, אז... שמן אתרי, בוא נמשיך. שמן אתרי של ברגמוט ותפוז, ברגמוט בערב ותפוז במשך היום. למה? כי תפוז מאוד מרגיע, מאזן ומפקס, ואתה יכול לעבוד יותר טוב. גם לימון אגב מפקס. גם לימון וגם מנדרינה, כולם טובים. כל הציטרס. כל הציטרס, וגם ברגמוט הוא ציטרס, הוא סוג מסוים של תפוז, והוא יותר מתאים. נגיד אחר הצהריים ערב, הוא יתאים לדיכאונות, לחרדות, הוא מאוד מרגיע ומאזן. שמנים אתרים. איפה קונים אותם? בבית טבע, ואפילו מוכרים אותם בסופר פארם. אפילו בתחנה מרכזית יש חנות של שלוס. שלוס זה ההורים והאטומים. כן. ואז שמים את זה במבער, עם מים קצת למטה, מבעירים את זה. מבעירים. ולמטה. עוד דבר שנחמד. אתה מחמם ואז הריח. כן, עוד דבר שאפשר לעשות, שזה הכי פשוט, זה לשרוף מרווה. מרווה היא בדרך כלל לטיהור, אבל היא מטהרת גם אנרגיות שליליות של עצמך, או של אנשים שבאו אליך, חרדות ודברים, למשל, שאנחנו נלך, והוא ישרוף פה מרווה בכמויות, סתם אני צוחק. ויש עוד סטיק כזה שנקרא פאולו סנטו, שהוא פשוט מאוד מטהר, מאוד מרגיע, טוב לעשות את זה, ואפשר אפילו לרסס פרחי באך. יש דבר שנקרא קראב אפל, שזה מיצוי של פרחי באך. פרחי באך זה הומאופתיה, וזה מאוד מטהר את החדר. אני אגב מטהר את הקליניקה, ככה אחרי במטופל למטופל. קראב אפל. זה. עכשיו, אתה אומר פרחי באך. עכשיו, פרחי באך אנשים מיד זוכרים רסקיו. נכון, רסקיו הוא בעצם תמצית שמכילה 5 סוגים של פרחי באך. לא אכנס לזה עכשיו, אבל לא משנה, פרחי באך גם בעצמם, אני מטפל בהם בחרדות, אצל אנשים חרדות ודיכאונות, והרבה מאוד מצבים רגשיים, כי אלה פרחים לנשמה, ככה אני קורא להם. ויש מספר תמציות, אני לא אתחיל להיכנס לשמות, שמאוד עוזרים, גם במצבים של טראומה, שוק, כאילו כל מה שהעם ישראל, כאילו הייתי יכול לחלק לו עכשיו מיצויים של פרחי באך. אוקיי. מה? לא, אבל... יכול לעזור.
אני חושב שזה שכשאנחנו, מצריך טיפול, אני זה חושב לא. שפשוט להציף כדאי, בכל בדיוק. כך הרבה עכשיו, נכון. אנשים שצופים כרגע לא יושבים, רגע, מה עכשיו, רגע, שנייה, יש כמה דברים שהם... טוב, אחרי זה בסוף לא צריך משנה, להחזות אותו. אני אחרי זה יכול, יש כל מיני, אבל למשל כמו הרסקי, שהוא מורכב מ5 תמציות שהוא עוזר ונותנים לנשים לפני לידה, אחרי ניתוח, לפני ניתוח, או אחרי תאונה וכל מיני כאלה דברים, אז זה כאילו מה שקרה, זה איזושהי טראומה קולקטיבית, ופרחי באך יכולים לעזור למי שמרגיש שהוא לא מצליח לצאת מזה, אוקיי? הוא עדיין כל הזמן חווה את זה. אז עדיף לקחת את זה מאשר ובן. חד משמעית, אני מדברת לנטורופט. אני לא ממליץ על לא, כי תרופות אני בכלל. יודעת שאתה לא ממליץ, אני אומרת את זה כי כן אני... פרחי באך יכולים לעזור מלא דברים, ובן, תשמעי, אם את במצב כרגע ששום דבר, כאילו, את רוצה משהו מיידי, עזרה מיידי, וזה מה שיש לך, תקחי. ובן שם קוד, קלונקס, שם קוד כזה. לא, ובן זה לא קלונקס, אבל לא ניכנס, תסביר לאנשים את ההבדל בין תראי ובן מה לקלונקס. עשית! תראי מה עשית לביולוג! מסכן, הוא מתחיל... כן, כי הוא התחיל לדבר איתי על תרופות ועל קונטרה-אינדיקציות. דברים שצפים אצלי. סבבה. אנשים שמגיעים למצבי קיצון, כן. הדבר הראשון שהם פונים אליו זה... זה, כן, נכון. רוב האנשים פונים לדברים האלה, אני רק רוצה עכשיו, לומר יותר גדולה. לקהל שיש גם פרחי באך ויש ארומתרפיה ויש צמחי וזה מרפא עוזר? וחליטות. זה עוזר ישר? או שזה מיד, תהליכי? מיד עוזר. אוקיי. יש לי תמציות שאני שם לך תמצית כאן טיפה על הלשון, וזה מיד עוזר. אגב, אני מרגיש שרסקיו רמדי הוא עדין. הוא עדין מאוד. מאוד עדין. הוא עדין מדולל מאוד מאוד מאוד, עדיף לא לקחת אותו, אלא עדיף לקחת תמציות אב אחרות, שירכיבו לך משהו ספציפי, ובגלל זה אני לא מפרט פה, כי צריך לעשות תמצית ספציפית, ספציפית. אוקיי? בואו לא נתחיל לזרוק סתם. אוקיי. כולם יכולים לשתות עכשיו פסיפלורה, כן, אבל פרחי באך, בואו נתאים. עוד דבר שרציתי לומר זה אמבטיה. עכשיו, מי שיש אמבטיה ולא דוש, יכול לשים אמבטיה עם מלח אנגלי. מלח אנגלי, אופסום סולט, מאוד מרגיע. ואני שם בזה טיפה אחת בדרך כלל של שמן אתרי לבנדר. לבנדר. מלח אנגלי מרגיע את השרירים, זה נקרא מגנזיום סולפט גם. זה מאוד מרגיע את השרירים, וזה כשאנחנו במתח, הוא פשוט, תנסי פעם. אגב, חברים תוציא שלי בן כל אדם הזמן אחר. צוחקים עליי. רותם תיקח מגנזיום כהן. אני אומר לכולם, קח מגנזיום. את צריכה מגנזיום. קחו מגנזיום. מה הבעיה מגנזיום? גם לך, קחי מגנזיום. כן, אבל זה לא לבליעה, זה חיצוני. מגנזיום הוא גם מאוד מרגיע ומאזן והכל. אני יותר את זה. פשוט מגנזיום. כן, אתם יודעים, אני ממש, אני נטורופט ואני מלמד, ואני תמיד כל הזמן אומר לסטודנטים שלי, המלצות של מה שנקרא מעליות, אל תעשו את זה. אבל מגנזיום זה לא, זה משהו שכולם... אבל מה המינון, איזה נגזרת, למי זה מתאים. עד לעצירות או דימום. או דימום, זה היה מעולה. שנייה, האמת שזה נושא באמת שכדאי לעבור אליו רגע. תוספי תזונה. כולם, רגע, אני כרגע דבר על המומחה, אני מומחה אני לזה. לא על תקן זה שמבין משהו, אני על תקן זה ששואל משהו. כן. קונים עכשיו הרבה. iHerb נפתחה לכולם. טוב שאיירב שולחים לארץ. כן, היה שזה קטע שלוש אהבתי. שעות, עכשיו קיבלתי. הם שולחים. אבל היה תקופה עכשיו שלוש הם שעות. לא המטופלים כן, אבל... לקח זמן, לא, היה פשוט לא הגיעו מטוסים. כן, אבל אני חושב שאל על מביא את זה עכשיו. כן. כן. נושא תוספי התזונה. כן. ממה להירגע ולהיזהר, ומה, כן, בסדר לקחת, סבבה. אוקיי. קודם כל, תוספי תזונה זה לא איזשהו פתרון פלא לסטרס כרגע, אוקיי? אם אני בסטרס, עדיף לי להשתמש כרגע באופן ספציפי מיידי, בארומתרפיה, צמחי מרפא או פרחי באך, אוקיי? אבל תוספי תזונה, ארומתרפיה, צמחי מרפא או פרחי באך, או ללכת לעשות איזשהו טיפול, מגע, מישהו שרגע ייגע בך בצורה הנכונה, המקצועית, ורגע יאפס אותך, או ללכת למטפל, אבל תוספי תזונה הם בעצם מכינים ויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו, כל מיני דברים, שהם חלק מהקונסטיטוציה.
הקונסטיטוציה שלנו. אז גם כדי לשנות את הקונסטיטוציה שלנו זה תהליך, זה לא דבר שלוקח דקה. אם אני חי, בן אדם שחי בסטרס מאוד מאוד גדול, יש מצב שחסר לי בגוף קבוצה של ויטמינים שנקראת B-קומפלקס. יש מצב, אבל עכשיו שאני אגיד לכולם, לכו תיקחו B-קומפלקס, ושיהיה לכם פיפי צהוב. ויהיה לכם פיפי צהוב, ואתם כולכם תצאו מהסטרס בגלל זה במיידי. יש לי פיפי צהוב. בוקר טוב. כן, זה בגלל B2 שהוא פיגמנט. לא יכולת להגיד לי את זה קודם ששלחת אותי לקנות בי קומפלקס? הבנתי, ואני שותה, פיפי צהוב. צהוב זרחני. כן. זה ברכה. כן, זה אומר לא, ש... זה צהוב מדי, אז אתה זה צריך... בגלל הבי קומפלקס. לא, זה בגלל הסוג של ה-B, וכן, זה מראה שזה... זאת אחריות. זה מראה שזה כבר עבר בגוף שלך, הגיע לכליות. אבל אם הייתי ממליץ על מישהו שהוא בסטרס אינסופי, או הסטרס היה כבר מקודם, אז אולי באמת B-קומפלקס יכול לעזור כדי רגע להחזיר את הוויטמינים האלה, שהבלוטת האדרנל, זאת שאחראית על איזון הסטרס בגוף, היא מנצלת את ה-B-קומפלקס הזה. עכשיו, אני גם אלך רגע לתזונה ואני אגיד שתזונה שמכילה המון פחמימות, שזה אנשים אוכלים בכמויות כשהם בסטרס, היא גם מרוקנת את הבי-קומפלקס. תקשיבו לי טוב במה שקורה פה. זה המון מנחמות. אבל זה באופן טבעי הן מנחמות. יש הסיגריה מרגיעה. מרגיעה את הרעלים. אבל כן, פחמימות הן מנחמות, לא להגזים, תעשו טובה. אז מתי כן לאכול פחמימות? קודם כל לא לאכול פחמימות בערב. הפחמימות מרוקנות המאגרים של הוויטמינים שהגוף זקוק להם כדי לאזן את הסטרס שאנחנו כולנו נמצאים בו. ולכן מי שגם אוכל פחמימות וגם נמצא בסטרס, יש לו סיכוי מאוד להגיע למחלה או להתמוטטות מהר יותר. פחות פחמימות בקיצור. פחות פחמימות פשוטות, יותר דברים בריאים, כמו למשל הסרט קינו אפרופו שהבאתי, ובכלל לנסות לאזן את התזונה. זאת אומרת, אני יודע שזה קשה כרגע, ואני יודע שהרבה אנשים לא נמצאים מנותקים מביתם, נמצאים במלונות, אבל מה שחשוב זה לנסות לא להגזים בסוכרים ופחמימות, כי הם פשוט מחלישים מאוד את הגוף, אפילו את הנפש. זה חלק מהחוסר סובלנות, גם חוסר סובלנות... להכין. אז תקשיבי, אני רואה את ההכנה כתרפיה. עבורי, קודם כל זה היה תמיד, אבל בטח עכשיו, אני נכנס למטבח ואני חותך, ואני קולה, ואני אופה. לא קשור לחמידות. אני מרגיש שזה תרפיה עבורי. אז יכול להיות שזה יהיה גם תרפיה עבורך. תוכל לנסות. לא, ממי. אבל רגע, אני קופץ לי שאלה אחרת בעצם. אנשים אומרים, טוב, עכשיו אגיד בלי פחמימות, בלי סוכרים. יהיו סוכרים, יהיו פחמימות. מתי כן לאכול סוכרים? יותר בשעות הבוקר. פחות בשעות הערב שהם פשוט נכנסים לנו למאגרים. אתם יודעים לאיזה מאגרים אני מדבר. אני לא יודע על מה פשוט בבוקר, מערכת העיכול שלנו, אחרי הצום של הלילה וכמות הגליקוגן שירדה, גליקוגן זה איך שהגוף אוגר את זה, את הסוכר, היא פשוט, זה יותר ימלא את זה. אבל לא לאורך כל היום. אתם יודעים מה? כל אחד שירשה לעצמו איזה פחמימה סבבית כזאת במשך היום. הכל זה עניין של איזונים. תהיה רגע באיזון. לא נגמר העולם וסוף העולם הגיע. זה נכון שהשומן הבטני, זה שומן שבדרך כלל מקורו מסטרס? גם, לא בדרך כלל. לא. זה לא רק סטרס. אלכוהול מכיל המון קלוריות, אז צריך לזכור שגרם אלכוהול שווה ל6 קילו קלוריות בערך, שזה הרבה יותר מפחמימה. זה גם אלכוהול וגם פחמימות וגם סטרס וגם חוסר שינה, שבזמן השינה הגוף מטפל. הגוף מטפל בפירוק של השומנים טוב ובונה את הגוף. יש כאן המון אלמנטים שגורמים לזה שאנחנו בעצם נשמין באזור הבטן, ויש גם את אלמנט הגיל וחוסר פעילות גופנית והוצאת אנרגיה. אבל אל תשכחו. למה זה מתרכז באזור הבטן? כי הבטן זה גם, אתם מתייחסים מאוד ל-outcomes, אבל הבטן זה גם האזור של הרגשות. נכון. המעיים, הבטן, האזור הזה הרגיש, שאין כאן בכלל עצמות, אנחנו כל כך הרבה, בדיוק דיברתי עם הסטודנטים שלי היום, שמתרכזים פה כל כך הרבה איברים באזור הזה, שהם האיברים הכי רגשיים שלנו, אם זה כבד ומעיים וכליות, הכל כאן בפנים, אז זה באמת אזור מאוד רגיש, הכל כאן, נכון? אבל זה לא מצטבר השומן פה בגלל זה, אז כבר כי יש כאן
שומן רבים ויש מעט שרירים. אבל אתה מסכים איתי, כשבן אדם נמצא בהרמוניה מסוימת עם עצמו, והדברים זורמים, אז גם חד משמעית. הם לא נתקעים. נכון. זה תקוע. תראה, אנחנו אף פעם לא נמצאים כל הזמן בהרמוניה עם עצמנו, אנחנו כל הזמן נמצאים בין הרמוניה לדיסהרמוניה, לפעמים הרבה יותר בדיסהרמוניה, אבל אנחנו כל הזמן מנסים להיות בהרמוניה. נכון. הרבה אנשים אני חושב שזה כל החיים אנחנו עושים את זה. הרבה אנשים באמת מנסים לרדת במשקל ושוכחים לישון, וזה יחס. ושוכחים לאכול נכון. שוכחים לישון או לא יכולים, או יש להם הרגל לזה, וגם יציאות. חד משמעית. התקינות של מערכת העיכול. אני מכיר הרבה אנשים. הבנתי בהתחלה מה אמרת, רק עכשיו הבנתי. יציאות. יציאות. יציאות, כאילו, יציאות שירותים. מעיים, חבר'ה. העניין הזה של אנחנו לפעמים אם אין לנו יציאה אחת ביום, אנחנו טוב נו, אז יום למחרת. ואנחנו חיים ככה הרבה פעמים, הרבה שנים. אתם יודעים, אנשים מתייחסים לגוף כמו חלקים, מכונות, כי זה הרגילו אותנו בעצם שיש לי כאב יד, כאילו אני מחלק את הגוף שלי, יש לי משהו בראש, יש לי משהו ביד, יש לי משהו בזה, ואני תמיד אומר, תפסיקו לחלק, זה הכל ביחד. היציאות, העניין עם היציאות, רגע, בוא נבין מאיפה זה מגיע, זה מגיע מאורח חיים מסוים שיוביל לכך שלא תהיה יציאה, שאתה תישאר תקוע ברמה מסוימת. תקיעות, בדיוק. תקיעות. תשתו מים, תאכלו סיבים ותאכלו סלק! כמוך. זה נורא בסיסי מה שאתה אומר. כן, יש המון דברים שצריך לעשות כדי שלא יהיה עצירויות ויהיו יציאות, אבל אתה צודק שמה שאמרת שיציאות מאוד קשורות לאיזון של המשקל. אני לא אוהב את המילה לרדת במשקל. אני לא אוהב את המילה להוריד שומני דם. אני לא אוהב את המילה... שומני דם? שומני דם. להוריד את הכולסטרול. אני אוהב את המילה לאזן. אוקיי? זה אגב כל העניין עם הכולסטרול. אנחנו מדברים על איזון ושיווי משקל. אוקיי? יש שיווי משקל בין היסטריה ללא היסטריה. יש שיווי משקל בין הרמוניה לדיסהרמוניה. אנחנו כל הזמן שם בין, והעיקר שאנחנו באמצע. קצת לפה, קצת לפה. לא באף מקום בהגזמה. אבל עכשיו אנחנו קצת נחבטים. בעיקר שמאלה. חד משמעית אנחנו נחבטים. אני לרגע מרגישה מאוזנת, לא מרגיש שזה התרוממות רוח ושמחה. לא, איזון. לא. אולי רגע של איזון, אולי רגע של נחת, אולי רגע של שקט. אני כמעט שלא חושב שיש מישהו בשמחה גדולה, כמו וגם אפילו החתונות והבריתות וכל הדברים נעשים באווירה מעולה בעצב, כי כולנו עצובים, וזה טבעי שאנחנו כולנו עצובים, ואנחנו צריכים להיות גם עצובים, אבל בתוך כל הדבר הזה, אנחנו לא צריכים לזנוח את האנושיות, את החיבור שלנו לעצמנו, אחד לשני. אני חושב, אגב, אסקפיזם, כאילו, המילה הזאת שכולם מדברים, אסקפיזם זה הכרחי. זה הכרחי כדי לשרוד, אני כל הזמן אומר, זה בסדר, זה בסדר לעשות את זה. נונה שלנט אומרת יציאות לא במקום, ולי לא המלצת על מגנזיום. אוקיי. את לא צריכה, מאמי. נונה שלנט לא צריכה מגנזיום, באמת. נונה שלנט לא צריכה מגנזיום? אני ראיתי מגנזיום חלט. אם יש לכם שאלות, אז בבקשה תציפו עכשיו, זה הזמן להתחיל לשאול שאלות. כמה פעמים הוא הולך למכון? מי הולך? אני הגברתי את קצב ההליכה שלי למכון, לראשונה בחיי, ברצינות. אני דווקא הורדתי. לראשונה בחיי, הגברתי את הקצב ההליכה שלי למכון. תמיד היה לי... זה מאוד עוזר לך. אני חושב שלמדתי ממשברים האחרונים המאוד מאוד קשים שעברנו, ואמרתי, זה לא הולך לקרות. גם מבחינה ביולוגית. לא, זה מאוד מעלה את הורמוני האושר. אני חושב שהיה לי דופמין. היה לי חוסר אונים בקורונה, בסגר הראשון שסגרו לנו את המכוני כושר, והתעצלתי להתאמן בבית. התעצלתי. אתה אגיד לך מדהים שכולם התאמנו בטירוף בקורונה. אני פחות. עכשיו, אתה ראית הרבה יותר אנשים מתאמנים, אנשים שלא התאמנו קודם התחילו להתאמן, מפני שהעובדה שפתאום סגרו אותך, הביא לך את כמה חשובה התנועה, כמה חשוב האימון, כמה חשוב לצאת. אפרופו, זה מעלה לי רעיון, שמש. אני חייב לדבר על השמש. ויטמין D. לא, עזבו את הוויטמין D. אני רוצה לדבר על... לא, ויטמין D חשוב מאוד. חשוב מאוד למערכת העצבים.
אבל לא רק, קרני השמש. צודק כל כך. הן גורמות לייצור דופמין וסרטונין, נכון. שהם הורמוני ה-feel good, הם מאוד חשובים. נכון. צאו לשמש כמה דקות אפילו, אתם יודעים מה? אפילו אל תורידו חולצה, ידיים, פנים, קצת. אם יש שמש ואתם כל היום במשרד ולא יוצאים אליה, אתם עושים טעות. זה מה זה מעלה את האנרגיה. עכשיו, אתם צריכים להבין שהעמים הכי מאושרים בעולם זה אלה שחיים באזור קו המשווה. נכון. אתם צריכים להבין, שמש היא קריטית לקיום שלנו, צודק. לקיום של כולנו. והמלחמה הזאת היא נכנסה לחורף. נכון, אז אנחנו... אבל יש לנו מלא שמש. נכון. אין לנו כאן ימים מאוד מאוד... זה שהמחשיך ממש מוקדם, ואני מ-4:30 שהמחשיך צריך היא לישון. בדיוק התלוננה על זה היום, שבא לה למות, כל פעם ש... יש לך ווינטר בלוז? אני זוכר. אני קשה לי עם החושך. ואני מרגישה זה עוד יותר, כי 4:30, 5 אני כבר באה להיכנס לפוך. כולנו. אני עייפה. מה שמצחיק זה שקורס שמתחיל לי ב-5:30 ואני צריך להחזיק את עצמי כן, על זה, אבל עושים כל מיני דברים, יש כל מיני דברים. אבל חשיפה לשמש, אם תחשפי לשמש ביום, יהיה לך הרבה יותר אנרגיות בערב. צודק. עשיתי את זה ביום שישי, נו. יום מדהים, בבקשה. השמש מדהימה. הלכתי עם סיוון לים, מהלך יום מדהים אחר היה כך. מדהים, וישבנו בים, ואכלנו איך המצב ושתינו. רוח שלך באותו היום? היה בבוקר מחריד, ולאט לאט התרומם. בשבת איך היית? ממש הרגשתי את זה ככה בשמש. שבת היית טוב? כן. ביום ראשון זה התחיל אני לרדת. שמש זה... יום ראשון זה התחיל לרדת. זה בערך אבל- עובד לך ליומיים. לכן בערך כל יומיים תצא בשמש. טוב. עכשיו, גם הליכה בים, יש לה אספקט בריאותי מאוד. המינרלים שנמצאים באוויר, הים עצמו, האוויר, אם אפשר ללכת בשמש בים זה נהדר. איזה יופי. אז גם הטבע, צאו לטבע, אני יודע שבהתחלה כאילו כל אחד חיפש אזור מוגן, כן? חברים, אנחנו באמת רוצים, אם יש לכם שאלות, זה זהו, צריך לסיים? לא, איזה לסיים, אתה איתנו פה. רועי יצחק, על מה אתה רגע, כותב? אני אשתה. אני לא רואה מה אתה אני כותב יכולה שם. לעשות לראות מפה אולי. טוב, מה כרגע מלבד הפרחי באך אמרת? כן. שמנים מטריים? אתה חושב שאני זוכר כל מה שכתבתי? אתה כתבת דברים? בטח, התכוננתי. גם אני לא כתבתי בחור רציני. כלום, אני לא כתבתי. אוקיי, אז... כתבתי על לשמוע מוזיקה שאוהבים ולרקוד. הופה. אני חושב להשתולל קצת אפילו בבית, לרקוד עם מוזיקה שאוהבים, זה פשוט מאוד משפר את המצב רוח. אתה כל כך צודק, אני אבל אגיד לך- לשמוע שנייה חדשות הרבה יותר לא מרגיע לשמוע. את האשמה. לא לשמוע. אבל האשמה הזאת היא כל הזמן שם. בול. אתה חייב רגע לרקוד ולצרוח ולהגיד אני חי, אני שמח, אני אוהב לרקוד, אני לא צריך להרגיש עכשיו אשם על זה שאני לא הייתי בנובה, כן? לא, בסדר, השאלה אם אתה יכול להביא את עצמך ללרקוד. אני למשל במוזיקה, ואני הכי אני- מהלרקוד והזה. כן. יותר עובד לי, וגם הדבקתי את רותם בזה קצת, למרות שהיום לא שמת לנו, אולי זה מה שהיה חסר. אוקיי. מוזיקה שהיא סאונד הילינג מיוזיק. זה יכול לבוא במוזיקת תדרים, זה יכול לבוא במוזיקה של הנדפן. יותר על טרנסים וכאלה, סתם. לא סתם בכלל. אני אגיד לך, אני סתם צוחק, אבל guys. המוזיקת הילינג כזאת של אווירה וזה, רק לבית, לאנרגיה, לאיזונים. לא, סבבה, את רואים, יכולה, איזה אבל אני שם, את יודעת, מוזיקה לטינית ונגיד בבית, איזה משהו ככה מאוד מרים לאיזה רגע, לא כל היום ולא כל הזמן, איפה המוזיקה הלטינית הזאת הגיעה פתאום? לא הגיע פתאום, אוי, יש לי בשבילך מישהי. שרה לטינית מדהים. כן? לא, רק שתשאיר לו. שתשאיר לו? יש לך מרפסת? היא יכולה לשיר לך? בטח. אז זהו, וכתבתי גם כן. לחזור לכל החלומות שלנו, להמשיך בהם, להמשיך לעבוד. לא לשכוח את כל החלומות שלנו, שתכננו לפני זה. נכון. נכון, אולי עם שינוי מסוים, אולי קיבלנו איזו זווית מסוימת, אבל להמשיך, וכל הדברים שתכננו לעשות קודם, לדחוף עליהם, כדי שביום שתסתיים המלחמה, כולם ירוצו קדימה בטירוף, you don't want to אני be חושבת back. שלחלומות שלנו פשוט נפתחים דלתות חדשות, חופשי. דרכים חדשות להגיע אני אליהם. חושב שהם מתכווננים יותר. בדיוק. הם נשארים שם, מסכימה איתך. ומקבלים מין פיינטיונינג. לא לוותר. לא. מבקש לראות את הדרך לא. לשם, אתה צודק. תגיד לי, מה עם פטריות? איזה פתרון? לא פטריות הזיה. לא שאני... לא שאני... מתנגד. לאיזה הזיה אחת או אני באמת שתיים. חושב שכל העם יש פטריות מדהימות. צריך
פטריה זו או אחרת בהשגחה ובטיפול, ועוד כמה דברים, זה אני באמת חושב. סומי. יש פטריות. באמת, זה מה שאני באמת חושב, אבל אני מדבר על... יש פטריות מרפא. יש טרנד פטריות. יש לא רק טרנד, תדע לך שהיום, קראתי על זה. קודם כל זה לא טרנד, זה כבר קיים זה שנים. נמצא, אבל היום זה אחד התחומים הכי נלמדים. כן, המיקולוגיה. אני זוכר שאתה בזמנו דיברת איתי על ריישי. נכון. ומאז הייתה קפיצה ממש, יש היום כל כך הרבה אתרים ישראלים שמייצרים כל מיני פטריות עם חומרים אקטיביים. נכון. אז לא הכנתי כאן עניין עם פטריות, אבל אני פשוט, מרק פטריות זה פשוט מעולה, לאכול פטריות זה פשוט מעולה, דרך אגב, לא לאכול אותם חיות. נכון. אוקיי? זה נכון אגב שצריך לשים את הפטריות גם כן בשמש, ואז הן מייצרות ויטמין D. נכון. ואז לאכול אותם? נכון, אם אתה רוצה יותר ויטמין D, שים אותם בשמש, הן מייצרות ויטמין D2 זה נקרא, ואז אתה יכול לקבל, אבל בינינו, רוב הוויטמין D מגיע מהשמש ישירות. אנחנו לא צריכים פטריות בשביל זה, אבל פטריות, יש פטריות מרפא, יש תחום שלם של פטריות. שזה לא שמפיניון חבר'ה, כן? תחום מדהים, ויש פטריה שנקראת איריסיום, ופטריית הזחל, ועוד המון, רמת האריה, וקורדיספס, זה הזחל דרך אגב, שהיא גדלה בתוך זחל. קורדיספס. כן, זה פטריה מאוד מאזנת, אגב לקחו אותה בקורונה מלא אנשים כדי להימנע, אלה שקיבלו את האפטר, כל תסמיני קורונה האפטר, שהיא מאוד עוזרת ומאזנת, והיא גם עוזרת מאוד להרים את כל היא טובה לליבידו. מאוד, מאוד מאוד. כן? כן, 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 כן. כל מי שהליבידו שלו התרסק, תנסו את זה וטיפות גד גם. רותם. ויש מקה. מקה זה שורש שמאוד מאזן, אדפטוגן, מחזק מאוד את הגוף, אפשר להכניס אותו לשייקים, כל פעם שאתה עושה שייק. זה לא פטריה, קפצנו. זה שורש. לא, זה שורש. שורש, לא משנה, אבל... שורש מקה. כן, כן. זה מגיע גם בפאודר? כן. פאודר. זה שורש מיובש. אני קניתי מהערב של נתיבס. יש לי כזה. נביטס. נביטס, סליחה, אצלי זה נתיב העשרה, נתיבס. הכל מחובר. כן. אז יש את זה, ויש המון דברים בריאים אני וטובים. המלצתי להורים שלי כרגע פטריות. אגב, אני רוצה להגיד משהו. משהו שאנשים לא יודעים. מה שאנשים לא יודעים. אני אגיד את המזון הכי פשוט, דייסת קוואקר. נו, אוקיי. יש לה יכולות לשפר את המצב רוח מאוד, לעלות מצב רוח, לעורר, מעבר לכל הדברים שהיא תורמת למערכת העיכול, לחיידקים הטובים, את זה אני אוהבת. אבל היא מאוד, מה שמצאו, שאם אתה אוכל דייסת קוואקר בבוקר, יש לך יותר עלייה של סרטונין לקראת אחר הצהריים, מתי שהוא נופל. נכון, השלב שלי של הנפילות. נכון. מה עושים נגד הנפילות? זהו, בדיוק. פעילות גופנית עוזרת ולאכול את רגע, שנייה רגע לפני, הדייסה. בבוקר. דייסת קוואקר. אבל איזה קוואקר? כי כולם קונים את האינסטנט. לא אינסטנט, קוואקר אורגני. קוואקר אורגני. קוואקר אורגני, לבשל אותו, לא עם חלב רגיל, אלא עם חלב צמחי או מים, לשים קצת קינמון. קינמון כי הוא מאוד מניע, מייפל אפשר, אבל לשים את המייפל ממש שאת מורידה את זה מהגז. אוקיי, שלא יתפרק יותר מדי. אותו דבר דבש. כנ"ל לגבי דבש. אפשר להוסיף קצת אגוזים, חמוציות, כל מיני דברים קצת כדי להשאיר את זה. פירות קפואים גם. אני שם אותם בשייקים. אז דייסת קוואקר שזה נהדר בבוקר, לכל אלה שלא אוכלים, זה כזה נורא נחמד. גם מפסיק לך את הבטן. אפשר לעשות גם קוואקר בכוס, ככה מהיר, אני גם יודע לעשות את זה. לאנשים אבל כן את האינסטנט או את היותר קשים? לא את הקשים, את האינסטנט, אבל אינסטנט אבל אורגני. הבנתי אותך. לא כזה, לא של קווייקר. כי חשבתי שהאינסטנט הוא פשוט גם מקפיץ לך את האינסולין. כן, הוא קצת מקפיץ האינסולין, אבל אם אתה בן אדם בריא ואתה הולך לעשות אימון אחר כך, אז זה לא נורא, האינסולין ילך לשרירים. אז ממי, אני קיטו, אתה אומר לי קוואקר. אתה קיטו? לא, את מיוחדת. תגיד, רותם שאל מקודם, אז איך באמת מתמודדים עם הנפילות? עם הנפילות של הצהריים. קודם כל הנפילות של הצהריים הן קורות בגלל שאנחנו אוכלים כמות מאוד גדולה, אחרי שלא אכלנו בבוקר. כלומר, אכילה מאורגנת ומסודרת לא בכמויות גדולות, לא תגרום לנפילה של הצהריים. עכשיו, צריך לאכול קטנות אבל כל הזמן?
תלוי פעם מי, קצת כמו עיזים. זה תלוי. תראה, יש אנשים שהאכילה כל הזמן תעלה להם מאוד האינסולין, זה קשור ברגישות הגוף לאינסולין, ותגרום להם לעלייה בסוכר. יש אנשים שלא, זה נורא תלוי. מה שטוב זה לעשות פעילות גופנית, אם זה אחרי העבודה, אם זה לפני העבודה, לישון טוב ולאכול בבוקר, זה ימנע את הנפילה של הצהריים, ובצהריים לא לאכול פתאום מנות ענקיות, במיוחד שאתה צריך לתפקד ולעבוד. אתה יודע שאני נחשפתי כוס קפה לפני גם טוב. המון שנים, עקב מחלה של מישהי שמאוד קרובה לי, לפני המון שנים, שעוד כל הרפואה האלטרנטיבית בארץ הייתה ממש כן. בחיתוליה, ובתקופתו הביאו את האינפורמציה, הביאו את הדברים האלה מבחוץ. כן. לרופא אמריקאי שהוציא את עצמו, אני לא יודעת לך, על 30 שנה אחורה, 35 שנה אחורה, הוציא את עצמו ממחלת הסרטן בעצמו. כן. וחלק, כן, היו טיפות הומופתיות שהוא לקח, אבל שהוא יצר ורקח, הוא דגל לאכול את מה שאנחנו אוכלים בצהריים בבוקר. כן, אוקיי, אז השיטה הזאת של ממש לאכול, זה כאילו, breakfast is king. תמיד אני אומר, הייתה לי פעם איזו אימא בקורס שהייתה אומרת, הילד שלי רוצה לאכול מפרום וזה, לפני שהוא הולך לבית ספר, תגידו דברים כבדים וזה, אני תמיד אומרת לו, אתה צריך לאכול דברים קטנים וזה, אמרתי לה, לא, זה טוב שהילד שלך רוצה לאכול מנה גדולה, כי העיכול שלנו בשעות הבוקר הוא חזק ביותר. חבר'ה, לאכול מפרום על הבוקר, מה ביקשתי? חמין. רמה של בשר כבדים, או איזה... הכל בסדר. היה קשה בהתחלה, זה היה מחריד, לא יכולת לקנות את זה, אבל ברגע שנכנסת לזה, זה עובד. אין לי בעיה לאכול כן, ארוחת צהריים אכול בבוקר. כמו מלך בבוקר, בצהריים אכול כמו נסיך, ובלילה כמו קבצן. בדיוק. זה המשפט של בן אורי, ועוד הרבה אחרים של מפעם. אני חושב שקצת השתנה עם כל הדיאטות, 16-8, קטו וכל הדברים האלה, קצת השתנה התפיסה הזאת, ואז מבינים שלא כל דיאטה, לא כל תזונה מתאימה לכל אחד. צריך להתאים אותה באופן אישי. נונה אומרת, הנפילות בצהריים מפתיעות ללא אזעקה. רק אני הבנתי את זה? כן. לא הבנתי. הנפילות בצהריים מפתיעות ללא אזעקה. אתם מפותרים שניכם, צאו מפה. נפילות בצהריים, נפילות הטילים. כל הכבוד, נונה. כל הכבוד. שזה נופל בים. ברור. נטע אומרת כן פטריות. נטע, אנחנו מדברים פטריות רגילות, כן? לא, בוא נרגע. כן. אז אוקיי, להמעיט בפחמימות, להמעיט בסוכרים בהצלחה, לעשות אותם בבוקר. נכון. כן. פעילות ספורטיבית, ואם אין פעילות ספורטיבית, אז ללכת לים, כן לרקוד לעלות בבית. מהגג, לצאת, להוציא את הראש החוצה מהמרפסת, מהחלון. להוציא את הראש החוצה מהבת יענה שאנחנו. אני בכלל אומר לא לאכול כל כך הרבה בשר, לא להגזים בבשר. לא לערבב את הבשר עם פחמימות. זה מעמיס מאוד על מערכת העיכול וגורם לעייפות. אגב, אם אתה אוכל עכשיו בשר ושועית ואורז ליד, זה כמו, אתה יודע, המנה הזאת שהכל ישראלית, אז אני אומר, זה יוצר עומס ענקי. אבל אתה צודק, בכללי, להירגע. כל הקרניבורים. תירגעו. במיוחד עכשיו, כשאנחנו נמצאים בסטרס, זה עוזר. מאוד לא הסכים איתנו. אני חושב שזה נורא תלוי. אכלת בשר, הוא נראה נהדר, הוא מרגיש נהדר וטוב לו. חד משמעית, בסדר, אבל השאלה, מה הכמות? יש כמויות, שגם בטבע אז, לפני 2000, אני מסכים איתך. 10,000 שנים, לא אכלנו כל הזמן. הדיאטה הגטוגנית מבוססת על זה, שאוכלים כמעט רק בשר. אבל אני אומר שפשוט, יש תזונה שהיא מלחיצה, אנחנו קוראים לה, תזונה שיוצרת עומסים על הגוף, וגורמת לא להיכנס לטרמים ביולוגיים, אבל היא פשוט גורמת לעומס, ועם הגוף שכבר נמצא בלחץ, זה פשוט מגביר את הלחץ הזה. אם ראית פעם טבעונים? למה את עושה את זה? ראית פעם טבעונים? ראית פעם טבעונים? אני קורא את מה ש... איך טבעונים הם אנשים מאוד מאוד רגועים? אגב, אז זהו, אז אני... זה מזון מאוד רגוע. קיטו ללא בשר. מחרידה. מה זה קיטו ללא בשר? ביצים אורגניות. אגוזים. ואגוזים ושקדים. אתה קיטו צמחוני? קיטו צמחוני. אלוהים. לא, זה מסע קיטו צמחוני. כן. והייתי טבעוני. זה איכשהו עובד לו. ואני עדיין מעריך ומכבד. היית הכל. הייתי הכל, באמת הייתי הכל. ניסית כל מיני תזונות.
מה עוד אומרים? מה עוד קיטה שואלים? שחי בסרט, רועי אומר. קיטה שחי בסרט? כן, חי בסרט. אוי, אני אוהבת אותך. איפה הוא? רועי נמצא כרגע בי"ל פרץ ואי שטרסה. שם בלב. יפה. לא עשית היום לייב? או לייב! או לייב! או לייב! טו טו טו. חברים יקרים, אתם... מה עוד? הם לא, אין מה עוד, הם לא כולם בשלות. לא כותבות כלום. שישאלו אותי שאלות. תשאלו שאלות. יש לכם הזדמנות. תדעו לכם, זה 500 שקל לדקה אצלי. הפה! זה בחינם. listen to the guy. יש על המותק, מי שלא מעריך את עצמו. נונה כותבת, שמעתם על דרך הפרנה. הפרנה. זה לא לאכול כלום. זה לאכול קצת. זה לשתות יותר. זה לא הנפטטות? לא, זה הלחיות... ללא. ללא. זה הללא. שהגוף מעכל את עצמו? כן. אתה מכיר את זה לא צריכים לאכול. שאוכלים קונדליני? אוכלים קונדליני יוגה? כן, אני אוכלים שמעתי... טורטליני אולי. טורטליני, בטח. אני רוצה להגיד משהו. כן, בבקשה. כן, אנחנו יכולים להמשיך לדבר, ובטח חואב את השיח הזה, וגם מאוד מאוד טוב בו. אני שומע דווקא ביקורת. רגילה לשמוע? לא, ממש לא. אוקיי. כי איתה אני יכולה ללרלר שעות על הדבר הזה. כן, אתה מאוד מאוד עזרת לי. על מה? עם תזונה, עם תוספים, עם הבנות שהייתי צריכה. אז אני ממש לא... זה עובר בדם, כן, כן, אני הדבר הבנתי. הזה. אני ויש לא- לנו דודה, אני לא... עוד יותר פסיכית מאיתנו. סתום. מי? ציפורה. טוב, אתה בואו, זה עובר לא במורשת. פסיכית. דיברנו על... בקטע טוב, פסיכית בקטע בקטע טוב. טוב. דיברנו על האישה הרוקדת עד היום. כן, מדהימה. רגע, האישה לא מרגישה טוב, היא רוקד. הולכת לחצר לקחת צמחים. כן, מדהימה. הלוואי על כולנו. מעייפת. כן, סליחה. פשוט רציתי לדבר על דודה ציפורה שאני מעריך. עד שהשעה מעייפת 11. או מהייפת? טוב. נו, כן. גם עד שהשעה 11. כן, השעה... וואו, מהצד, צריך ללכת לישון. מהצד שלי להגיד, קודם כל, תודה ענקית לתמיר. על הלב שלך ועל ה... תודה לכם. כן, כן, בא לתת בטח. מהלב. כן, אני מאוד שמח שהזמנתם נטע אותי. כותבת מה לגבי צום 16 שעות ביום. רגע, אבל אני באמצע השיחה. צודקת, פשוט רותם, מה קורה? נטע, צודקת. רותם. היה שיח על הצום לפני שנייה, עכשיו אנחנו בסגירה. בוא. נטע נדבר על זה מחר. אוי, צודקת. בכל מקרה, אני מבינה, אבל אני באמצע להגיד משהו. נכון, את צודקת, סליחה. כן, תן לה להשלים. מה שרציתי להגיד, שכל הידע הוא מדהים, ומחר בבוקר יש רצון ליישם, הופה. ולאנשים שזה לא מגיע אליהם מהקישקי, אני עוד פעם מחר בבוקר נקום, ואתה יודע, נשכח את יש את עצמנו. הרוטינה ויש את השגרה, נכון. ולכן לעצמי, אני רוצה שאני אראה את עצמי יותר, שאני אוהב את עצמי יותר. וואו. וכשאני תומך בזה. אהיה במודעות לדבר הזה, כשאני באה לפתוח את המקרר, או שאני חושבת מה אני אוכל, או שאני באה רגע לחטוף, או שיש לי עכשיו ירידה בסוכר, עייפות, חרדה, עצבים, לחץ, זה לזכור שאני רוצה קודם כל לשים את עצמי במרכז, ולראות מה נכון לי ומה יעשה לי טוב. כן, לא לשכוח את זה. זה נראה לי הקריאה הכי גדולה פה מהכל, מעבר לכל הידע. הידע יגיע עם ההסכמה הזאת, לתת לעצמנו, לאהוב את עצמנו קצת יותר, ולשים אותנו קודם, ולא לחפף, ולהעביר, כי יש עבודה ויש טלפונים ויש ילדים ויש לחץ ויש דברים ויש טלוויזיה, וזה אני לא רואה, יאללה, נו, לקחתי במבה. פתח את העון. מסכים איתה, זה המודעות הזאת. זה לחיות במודעות גבוהה. זה מעבר למודעות. להיות גם במודעות גבוהה זה לא רק לאכול נכון, זה לחשוב נכון. נכון. זה עבודה 24/7. כן, אבל זה לא, זה אולי עבודה בתחילת הדרך אם אתה לחלוטין קלולס ללא מודעות. נכון. אבל אם המודעות קיימת זה כבר לא כבר עבודה. יותר קל. זה כבר לא עבודה. שריר. זה איזשהו, כן, זה מתחיל כמו במודעות. שריר שמאמנים אז אותו. זה ממש מתחיל ככה. במודעות, ולשבור את ההרגל הזה, כן. שיגיע, כן. זה להיות במודעות מחר בבוקר, לרגע, אולי לא הצלחתי בפעם הראשונה, אבל בפעם השנייה שפתחתי את המקרר, או... ולהחמיא לעצמך שעשית איזשהו שינוי קטן. מודעות, דנה, תבחרי בעצמך. כן. טוב, זה פחות טוב לך כרגע, אז מה כן? מסכים.
כן, מסכים איתך ב100%. אני זה ככה, זה אני התחלה. מאחל לכולם שיתחרמנו מסלט כמו שאני מתחרמן מסלט. להראות להם את הסלט? תראה להם את הסלט. אולי זה יחרמן. יואו, זה מחרמן. רעבה. לדחוף אותי! לא דיברנו על שעות האכילה. שעות אמרנו, בלילה האכילה? פחות, בלילה יופי, פחות. זה בדיוק מה שנטע כתבה, מה לגבי צום 16 שעות ביום, 16. אני חושב שהוא לא מתאים לכולם. הוא לא מתאים לכולם, תמיר אומר? לא מתאים לכולם. חלק מהאנשים יכול לגרום לחוסר תנסי, אם זה איזון. עושה לך טוב, לכי. אם זה עושה לך טוב, לא. אז הנה, תראו. פשוט לא. תראו מה זה מותר לאכול עכשיו ב-11 בלילה? בטח. תמיר, זה מותר ב-11 בלילה, אם כבר זה. כן, אם כבר אז זה. שמע ישראל אלוהי. יואו, זה מריח אימאלז. מה שמת? יואו, זה מריח מה זה? שאני אגלה לך? תספר על המתכון, מה? דבר. הריבה? שחרר מתכון. לא, זה אין כאן ריבה. ריבה. רגע, כפית. חמוד ברמות. מה לעשות? כן, כאן זה הכפיות, צד ימין. עוד, תביא כפות, מה זה כפית? כפות. מה אנחנו... אתה רוצה אליס אין וונדרלנד? אתה רוצה לאכול ישר מזה? לא, לאוכל 11 בלילה, טאק. סתמי. אבל אם כבר, הוא נתן אז לי איזה כבר. כבוד. תודה. תאכל, יו, תטעמו. תטעמי. תגידי אם זה טוב. זה. תראי איך פתוחים הקינוע, תזירי קינוע, איך הם פתוחים. ימי. ביי, עשינו את זה קצת חינה, אבל. לא, לא הייתי מוסיף לזה כלום. לא, זה מהמם. זה מושלם. זה כל הזמן אתה מרגיש עוד טעמים ועוד טעמים בפנים. וואו! בוא'נה, זה מתעלה על הסלט קינוע שלי, והסלט קינוע שלי הוא מעולה. זה כמו הבנות עם העוגת גבינה, זה ממש העוגת גבינה שאני מכינה. חבר'ה, החיים הם קינוע. ממש. ככל שתוסיפו לחיים האלה יותר. אז כן ירבו. ותמיר, תודה רבה שאתה היית איתנו. תודה, בכיף. תיכנס. אני סלט קינוע ולעשות אני קינוע, רוח מנגן עליי. אני קינוע. תודה רבה שבאת. תודה רבה שבאת. ותודה רבה דנה. לרותם. יש חיבוק ואני לא באמצע. נעשה חיבוק. נכון, יש את החיבוק אני באמצע, זה כיף. תמיד אגב בחיבוק קבוצתי את באמצע, זה לא יאמן. לא תמיד. נכון. אבל זה כיף, לקבל חיבוק מכל הכיוונים. תראה איזה יופי, זה נהדר כל מה שקורה פה. איזה חמודים אנחנו. אנחנו היינו שיעור באנושיות, המפגש החמישי, היינו עם תמיר בר-און, הנטורפט והמרצה והבן דוד והאיש היקר, ודנה, שאת ראית, יצא לנו משדר בין 1,000 זונות וזונות. נכון. ויופי. ותודה. ואנחנו ניפגש שבוע הבא, 9:30, ו-we love you, ו-keep it real and keep it small. כל טוב, נכון. כל טוב. לילה הכל טוב. בסדר. שבוע בסדר. טוב. יהיה טוב גם. יהיה. אמן. שבוע טוב לכולם. שבוע תודה. טוב. להתראות. ביי ביי. ביי ביי. הלל לכמה, אסי למתק. לייב. אולי.